כמה זה 8 כפול 7? בזמן שאתם מנסים לחשב ונזכרים בבעתה בימי בית הספר, נספר לכם על שיטה חדשה שמבטיחה ללמד את ילדיכם את לוח הכפל בעל פה בתוך 5 שבועות, בהשקעה של 5 דקות ביום בלבד. אנחנו משוחחים היום עם אורה שיינרמן, מתמטיקאית, מי שפיתחה בעצם את ערכת לוח הכפל הזאת, ואת שקד בן יצחק, תלמידת כיתה ג' שתדגים את השיטה כאן אצלנו באולפן. שלום משתכן. שלום. קודם כל, למה כל כך חשוב בעידן הזה לדעת את לוח הכפל בעל פה? תראי, אני אענה לך בתשובה מאוד פשוטה. זה מיומנות יסוד. לוח הכפל זה מיומנות יסוד. חייבים לדעת את זה בדיוק כמו 1 ועוד 1. הילדים של היום נולדים הרי לתוך מציאות של פתרונות מאוד מהירים. והם לא יודעים ללמוד בעל פה. לא כמונו, את יודעת, שלמדנו בעל פה. הרי מכל העולם גם שלחו משלחות לסין בשביל להבין למה הילדים הסינים יודעים את לוח הכפל. ואנחנו בעולם המערבי לא יודעים את לוח הכפל. אז איך מושיבים את שקד, שהיא גם הנכדה שלה? איך מושיבים אותה ומלמדים אותה בעל פה כל מיני מספרים? כן, אז אנחנו יכולים להדגים למשל את שורה 6. כן. השיטה עובדת על פי, זו שיטה קצבית, היא עובדת על פי דקלום ועל פי שיר. דני ליטני שר ומדקלם את לוח הכפל עם עוד כמה זמרים. אפשר לשמוע איזה קטע נבחר מהשיר בביצועה של שקד? שקד, תשאירי לנו את שורה 6. יאללה. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 50 ו-4, 60. מעולה. אז זה בעצם זה גם פיתוח קול, אבל היא יודעת לשלוף את זה גם לא במסגרת שיר? כי למשל מי שלמד את ה-ABC יודע את הסדר רק עם השיר. לא, זה אחר כך מתנגן בראש מאוד מהר. בהתחלה עושים את זה בעזרת האצבעות. הרי כל השיטה שלנו, שיטה עשרונית, מבוססת על זה שיש לנו 10 אצבעות. ולכן אנחנו מגייסים גם את האצבעות לעניין. אז למשל, אם אני שואלת את שקד, 6 כפול 4, אז היא יודעת להגיד? 6, 12, 18, 24. איך התגובות בעצם של ההורים של אותם ילדים שלא ידעו את לוח הכפל, גם מקבלים 94? התגובות בפיילוט היו מעולות. ההורים העידו שהילדים, מי שאמרה שם, הבת שלי חזרה פעם ראשונה עם חיוך ענק על השפתיים. היא יודעת את לוח הכפל, היא יודעת שהיא יודעת. היא רצה לסבתא שלה לספר לה ולדקלם לה את לוח הכפל. אני אומרת לך, מציון 59 ממוצע, הם הגיעו לציון 94, וזה גם זכיר. שקד, מה את חושבת על המשחק הזה בעצם, שגרם לך לדעת חשבון, שזה משהו לא כל כך פשוט, נכון? זה משחק טוב וזה גם משחק כיף. וחברים שלך גם, את משחקת עם חברים שלך ביום-יום? עוד אין לנו ערכה שסבתא נתנה לבית הספר. טוב, סבתא תביא לך להולדת, לא? או לחג, משהו. אני הבאתי והיא עוד לא פתחה ועוד לא הספיקה לספר. אז בעצם זה גם חוץ מהשיר, יש פה ממש משחק קלפים, נכון? אני רוצה להגיד שכל מרכיב בערכה הוא חלק אינטגרלי מכל הערכה. זה לא רק השיר וזה לא רק הדקלום. מה שמשלים את זה, זה המשחק קוביות של 12 פירות כל אחת. יש לנו משחקי קלפים. בואי ננסה לעשות משחק אחד. אוקיי, אז אני נבחן את שקד? כן, נבחן את שקד, אבל אולי אני אדגים קודם. אני מרימה קלף מהחבילה הירוקה, הקלף הוא 72. אני לוקחת לעצמי 7 קלפים, 1, 2, נשים אותם כך, 3, 4, 5, 6, 7, ואני צריכה להגיע ל-72 עם כל הקלפים. כדי לקבל בונוס, אני צריכה לעשות את זה, את כל הפעולות על כל הקלפים. אז 72 אני כבר יודעת שזה 8 כפול 9. אז יש לי 8, ואני עושה 8 ועוד 1 זה 9. אז 8 כפול 9 זה 72. אז כבר הגעתי ל-72, אבל בשביל לקבל את הבונוס של 50 נקודות, אני צריכה... אבל זה תמיד בכוונה 7 קלפים, כי עם 7 קלפים אפשר בעצם להגיע... לקח לי הרבה זמן להגיע להבנה שצריך 7 קלפים, לא 8 ולא 6. ותמיד גם אפשר לקבל את הבונוס, או ש... תמיד אפשר לקבל את הבונוס. נכון, כי תמיד יש 2 פחות 2 ו-0, ואז 0 כפול כל דבר. יפה, 2 פחות 2 זה 0, כפול 5 זה 0, כפול 6 זה 0, ואז אני מוסיפה את ה-0 ל-72, וקיבלתי 72, קיבלתי 72 ועוד 50 נקודות בונוס. זה מלמד בעצם את כל פעולות החשבון, לא רק כפל. עכשיו שקד, בואי תרימי קלף מכאן. קיבלת 42. אוקיי. 6 ו-7. 7, אז אני עושה 8 פחות 1, שווה 7, כפול 6 שווה 42, 0 כפול 4 כפול 3 כפול 9,
שווה 0. 0 ועוד 42. הילדה גאון, או שערכה ממש ממש מסייעת. כן, טוב, זה מאוד... הם נורא אוהבים את משחקי הקלפים. נראה לי שהראינו למה הערכה הזאת מובילה, ובקרוב בישראל תהיה סין, לא? נקווה מאוד. אורה ושקד, תודה רבה לכם. תודה רבה.